Having a autistic child is like having 10 regular kids. That's the comparison of the amount of effort that needs to be put out by a parent. Shmuel's symptoms began around the age of 2.5. He began to be just off the wall. Throwing things, breaking things, not understanding really what anything is that they're touching. אנחנו מטפלים בלא מעט אנשים עם בעיות מורכבות. ביניהן בעיות של פגיעה עצמית, פגיעה באחר, פגיעה בחפצים, בצוות. דברים שלא חשבת שתצטרך להתמודד איתם, כי בעצם אתה באת מתוך מקום של כוונה מאוד טובה ורצון לעזור וכו'. הבעיה הכי רצינית שאני נתקל בה עם אנשים שמתמודדים עם מצבי התפרצות, זה שהם מתפרצים בעצמם. כלומר, התשובה שלהם להתפרצות זו התפרצות. בוקר טוב, מיכאל. מה שלומך היום בבוקר? כן, זה התיק שלי? בסדר. אנחנו נלך לאכול ארוחת בוקר? רגע, זה שלי. זה שלי. תודה רבה. לא, אחר כך, תשמע, זה התיק שלי, לא, אתה לא, שמישהו יעזור לי כבר! זה נורא קשה להכיל בן אדם מתפרץ. זה נורא מפחיד, וזה מלחיץ. וזה לא פייר איפשהו להגיד לבן אדם, לאיש צוות, תכיל את המטופל שלך בהתפרצות. צריך כלי בשביל לעשות את זה. אז אנחנו מלמדים איך צעד אחרי צעד לזהות את התגובות שלי, את התחושות שלי, איך להכיל אותן, איך לשמור על עצמי פיזית ונפשית, ואיך להגיב באופן מקצועי, ככה שאף אחד לא ייפגע. בוקר טוב, מיכאל. מה שלומך הבוקר? אנחנו תכף הולכים להסעה. יש משהו בתיק שאתה רוצה? כן, זה תיק בתוך תיק. תן לי בבקשה. והקרם. אני יודעת שאתה אוהב מאוד מאוד את הריח הזה. תן לי ידיים. תריח. ובוא ננעל נעליים ונלך להסעה. בוא. המטופל הוא הרבה פעמים בהתפרצות, הוא כמו ילד אבוד. ילד אבוד צריך שיהיה מישהו שיגיד לו, אתה במקום בטוח, אני פה בשבילך. That's one reason why containing holds is so good, because there's so many things we don't understand about these kids. הבסיס זה היציבה. מפה הכל מתחיל, כן? יציבה זה בגוף ובנשימה דבר ראשון. אחר כך כל השאר. התגובות מהצוות היו מעולות, וזה היה ממש בלי יוצא מן הכלל. התגובה שלי גרמה לזה שההתפרצות תהיה יותר קצרה, יותר קלה, ושהחזרה שלה תהיה פחותה. גם יש את הדגש על איך אתה מטפל בעצמך לאחר שאתה מתמודד עם מצבים קשים, הוא גם היה משמעותי וגם עזר. Our house is very peaceful, and I really want this for all young parents of autism. It doesn't matter the age. We started late. It doesn't matter the age of when you learn this. אנחנו עובדים כבר מ-2002 והעברנו עשרות קורסים לאלפי אנשים בתחום של בריאות הנפש, של אוטיזם, של פיגור, של הפרעות התנהגות, כל הסוגים של החינוך המיוחד. והעברנו למטפלים ולמדריכים ולהורים, וגילינו כולם יכולים לעבור תהליך עם עצמם ולצאת ממנו מחוזקים יותר.